נמצא איתנו לא אחר מאשר חיים רמון, שר המשפטים לשעבר. כבוד לראיין אותך. שלום רב. תודה רבה לך ולצופים. תודה רבה. אנחנו באמצע שידור חי, ולשידור החי הזה יש חסות, ברשותך, חובתנו למפרסם. החסות היא של יוסף אנרגיה. יוסף אנרגיה, יוסף הוא צופה של ערוץ טוב, תומך בערוץ טוב, מספק סולר איכותי שירות 24/6. ייכנסו לקישור לוואטסאפ שלו מכאן, מתחת לנגן, שילחו לו הודעה, קבלו בדיקת סולר חינם בהזמנת מילוי, הזדמנות להזמין שירותים מעסקים שתומכים בערוץ טוב. אני רוצה לשאול אותך לגבי הנושא של סיפור הפצ"רית, שזה הגיע לאבסורדים שמגיע התובע הראשי של הפרקליטות הצבאית לוועדת חוץ וביטחון, ואומר, מודה, שהם פנו למחבלי נוח'בה בעזה, שלא ברור איך הם חזרו לשם, כן? ושלחו להם סקר שביעות רצון. מה אתה אומר על כל הסיפור ההזוי הזה? אני צייצתי על כך שאני כבר הייתה לי עמדה, שזה פשוט, אין גבול לאבסורד. אני עכשיו הולך רק למה שדובר צה"ל באמצעות כתבת בוויינט, באמרת אגב, רוב העיתונאים הם דוברי צה"ל ללא מדים, ואני חושב שהמערכות שלהם צריכות לבקש ממערכת הביטחון שישלמו את משכורתם. והוא אמר כך, למה עשינו את זה? תקשיב טוב. עשינו את זה כי רצינו להגן על החיילים. מה זאת אומרת? קודם כל את מי שחררו. אז אני אומר לא נוח'בות, אבל הם מודים שהם שחררו חמאסניקים, אני קורא להם לייט, כאלה שעל יד החמאס, כמו מנהל בית החולים. אז מנהל בית החולים שהשיפה היה ידוע ושמעו עליו, אבל שחררו איתו עוד לא מעטים. למה? כי אין מקום בבתי הסוהר. אוקיי. אז שחררו חמאס לייט, ושחררו גם עובדים מעזה ללא רישיון וכדומה. אז אני אומר, אוקיי, אני הולך איתכם. ושחררתם אותם. עכשיו אתם חושבים, האנשים האלה התלוננו או שודרו באמצעי תקשורת ובארגוני זכויות אדם שהתעללו בהם. עכשיו ולהם אתם רוצים לצלצל. אז אני רוצה לשאול אתכם, באמת, כמה אתם יכולים להיות לא חכמים, והבוקר תפסתם אותי מצב רוח טוב, זה לא היה בציוד. מה זה אומר? אתם תצלצלו לאיש חמאס לייט, אני אלך איתכם, ותשאלו אותו, שלום לך, אחמד בן יוסוף, האם התעללו בך? מה התשובה היחידה? גם אם לא התעללו בו, מה הוא יגיד? שנתנו לו קוויאר? שהיה לו בית הבראה? הוא יגיד, כן, התעללו בי. ואחר כך הוא יגיד גם, אני יודע את השם של מי שהתעלל בי, ונניח שזה לצורך העניין, קוראים לו יצחק זזה. אוקיי, אז מה תעשו? עכשיו, הוא צריך להעמיד אותו לדין, אז תבקשו מהחמאסניק הזה שיבוא לישראל, לבית משפט כדי להעיד נגד יצחק זזה. נו, תגיד, אין גבול? ואתם את כל זה אתם אומרים, זה כדי להגן על החיילים, כדי שגורמים בינלאומיים לא יתבעו אותם, את החיילים, לא יתבעו את יצחק זזה, נו באמת. אז קודם כל, ברור שזה נכשל, מכל 1,000 פנו רק אחד, אני רק מצטט דובר צה"ל, זה לא אני, זה נשמע כאילו אני, לא, זה כל מה התגובה של דובר צה"ל למה שאמר סמוטריץ'. אז זה רק אחד ענה, ואני שואל, האם יש איזשהו טריבונל בינלאומי שישתכנע ממה שעשיתם? מה אתם? אבל אני לא בא אליהם בטענות, אני בא בטענות לאלה שמעסיקים את האנשים הלא חכמים האלה. וזה הכל לפי דברי הפרקליטות הצבאית. זה התגובה שלהם, זה מה שהם אמרו. תאמין לי, התגובה שלהם, אם היו רק אומרים, לא שחררנו נוח'בות, היה יותר טוב. כן, אתה יודע, וכשאני שומע אותך, זה כל כך, אתה יודע, אתה אומר את זה נורא בעדינות, לא חכמים, הרי אתה יודע, אתה אומר את זה בהיגיון ישר, אתה היית שר המשפטים, אני גם כמשפטן מסתכל ואומר, איזה מין עורך דין, איך קיבלת רישיון? מה חשבת? שמשהו כזה ישמש כראיה? קיבלת רישיון, אתה עובד בפרקליטות הצבאית. זה לא מובן. שם, מילא, אתה עורך דין פרטי, אוקיי, אז הלקוחות שלך פרטיים יזמלו, אבל פה המדינה סובלת, ומי שמעסיק אותם.
ואיך שר הביטחון לא בא ואומר, הוא לא קורא להם, תגידו, אתם מטומטמים? וזה הכל, כל מה לדעתך, שאני אמרתי, אתה יודע מה, חיים? זה כן. בהנחה שכל מה שהם אמרו לדובר צה"ל, אמת ויציב. כן. אתה היית מפטר אותה? את מי? הפצ"רית על הסיפור הזה? אני לא אוהב את הדברים, יש לי, רשימת הפיטורים שלי הרבה יותר גדולה מלמעלה עד למטה, אז אני לא, אבל אני אומר, זה התנהלות, אני כל הזמן טוען, אני עוזב את הדרג המדיני, שאני חושב שהם צריכים להתפטר, ואני חושב ש... כן, כן, בסדר. אבל זה דרג, יש לנו פה רשימת פיטורים ארוכה, אהבתי. לא, אבל זה דרג נבחר, שאותו אפשר לפטר, את ביבי, הציבור, אפשר כן, לפטר, בדיוק, או על ידי זאת כנסת, ההבחנה. או על ידי לחץ ציבורי, או על ידי בחירות. אם הוא לא רוצה, אני חושב שהוא צריך, אבל הוא לא רוצה, מה אני אעשה? אבל פה רמטכ"ל, איך דיברנו? 10 חודשים, אתה לא מצליח, אתה אחראי למגה מחדל, למה אתה לא מתפטר? ויש לי רשימה לא קטנה, אז להגיע לפצ"רית, מבחינתי ש"ג. אני רוצה לקחת אותך לסיפור של ברק חירם, לא יודע אם יצא לך לראות את הנאום המיוחד שלו, הוא התמנה למפקד אוגדת עזה, והוא דיבר לחברה הישראלית, דברים, אתה יודע מה, בכלל לא פוליטיים, דברים חברתיים, דברים של ערכים. והוא בא ואומר לחברה הישראלית, התרבות הישראלית הפכה להיות תרבות שעסוקה בהרגע, כן, טוב, איך אומרים, אומר, בניגוד מוחלט לתרבות הישראלית שהתפתחה כאן, שמבקשת הכל עכשיו, לעשות אקזיט, לממש רווחים רגעיים, והוא אומר, זו חברה שמבקשת להיות כלילה, נמרצת, מנותקת ממחויבויות של עברה ומעול עתידה, ובעיקר מתמסרת אל הרגע, אל ההווה. אויבינו זיהו כי זאת תהיה שעת הכושר להשמדתנו, ואנחנו פה בעצם רואים מפקד שבא ואומר לחברה הישראלית, לפחות בראייה שלי, מניח לה, מאתגר אותה, ואומר לה, חבר'ה, אתם עסוקים כל היום והלילה בחבילות נופש שלכם, וככה אי אפשר לקדם מדינה. מה דעתך על הדברים? דברים כדורבנות אחרי שפשוט מדים. כן, אז אתה אומר, הוא הלך על הגבול, הוא לא דיבר פוליטיקה, הוא דיבר חינוך, כן? לא, זה לא על הגבול. הוא תפקידו להיות ראש מפקד אוגדת עזה ולהגן על האזרחים ולמנוע שהם יהרגו ולשמור על ביטחונם של מדינת ישראל. הוא לא מטיב בשער, לא הוא ולא גולדפיס ולא יאיר גולן שהיה מזהה תהליכים. אתם אלופים, אתם צריכים להתמקד במה שאתם הכי טובים. לא חינכו אותך ולא לימדו אותך לנתח את החברה הישראלית, לא אתה וגולדפיס, ולוחמים נועזים, באמת לוחמים משהו, גם יאיר גולן היה לוחם נועז, אז מה? אל תדברו פוליטיקה, אל תדברו מדיניות, אל תהיו משקפים חברתיים, תילחמו ותהרגו את האויבים שלהם, ותעשו את זה הכי טוב שאפשר, ואל תהיו במוקד מחלוקת. אז אתה, יצחק זזה, אוהב את מה שאומר, ויש רבים שלא אוהבים. למה אתה צריך להיות בסוג של מחלוקת כזאת? אתה צריך להיות מעבר למחלוקת, שכולם יבואו ויגידו לך, אתה אלוף חירם, אתה הגנת עלינו, הרגת מחבלים, עשית את זה הכי טוב, תוך מינימום אבדות, ואז זה תפקידך. אותו דבר גולדפיס, אותו דבר יאיר גולן, וכל הבעיה שהאלופים, גם היום במטכ"ל, עוסקים במדינאות ולא בחיילות, וזה הדבר הכי בעייתי, וברגע שהם עוסקים בכך, הם נכנסים למחלוקת הציבורית, ואתם לא צריכים להיות, אתם צריכים להיות במחלוקת ציבורית אם לא הצלחתם בתפקידכם הצבאי, זה הדבר היחיד. ולכן אני מצר על כך, ואני מקווה, הבעיה היא שהרמטכ"ל היום אין לו סמכות לעשות כלום, ואני אומר את זה לצערי מתוך ידע, אפילו למג"דים, אבל אני מקווה שיבוא רמטכ"ל אחר ומטכ"ל אחר, ויעשה בעניין הזה סדר. כן, באמת בצופים שלנו מצד אחד רינת כותבת לנו שגולדפוס וגולן היה מותר להם, לברק חירם אסור, זאת אומרת, אתה אומר לכולם אסור. לא, גם להם היה אסור. כן, אתה אומר לכולם אסור. התקשורת אבל, התקשורת... אני הייתי נגד גולדפוס ונגד גולן, הייתי נגד. אתה אמרת כולם אותו דבר. לברק חירם אסור, לגולן אסור, לגולדפיס, לכולם, הסברתי את זה, אני חושב בפירוט. כן, לא, התקשורת הישראלית לא דיברה כמוך. גם אם יגידו את עמדתי המדינית והחברתית והצבאית בצורה יותר טובה ממני,
אני אכעס ואני אגיד שזה לא תפקידך. אתה רוצה? כן. פשוט מדהים, תצטרף לחיים הציבוריים, אנשים כאלה, בטח אדם ראוי, הכל טוב. אני לא רוצה לבקר אותו על התוכן, אני רק אומר על הדרך. כדי שמערכות חירום יפעלו בזמן אמת, חשוב לתדלק סולר איכותי ולבצע רענון סולר פעם בשנתיים. הזמינו תדלוק וקבלו בדיקת סולר חינם, כך תהיו רגועים בהפסקת חשמל. שלחו לנו הודעה ונבדוק אם אתם ערוכים לחירום.